בדיוק הגעתי פה למשרד בחנייה, פגשתי חבר כנסת, אז אמרתי לו, בוא תעלה לאוטו, אני אקח אותך. לא בכל יום יש לי טרמפיסט בכיר כזה. הוא אמר לי, לא, אני גם הגעתי פה לפגישה, יש לי למעלה פגישה. אז התעקשתי, והוא לא רצה, אמר שיש לו פגישה למעלה. אז התקשרתי ללשכה לפניות הציבור, וביקשתי, אמרתי, אני רוצה לקחת אותו. אז הוא כבר הבין שזו פנייה שמגיעה מהציבור, הוא יכול לעזור. אז הוא נכנס לאוטו. חבר הכנסת מקלב, למי אתה מצביע? אני, אשתי והילדים, מצביעים ג'.